המסע אל ממלכת אורידור הוא ספר פנטזיה על ממלכה קסומה. היא שוכנת בעולמות שמתחת לפני האדמה. מדובר במסע מרתק עם דמויות בדיוניות, וכתבה אותו סבתא, כתבה אותו לנכדיה ונכדותיה. קוראים לה מיכל אהרוני רגב, והיא איתנו כאן. שלום לך. שלום. אולי אפילו טעיתי, אולי נכדים זה מוגזם להגיד, כי התחלת לפני 27 שנים. בת כמה היית? כתבתי אצל הילדים שלי. בת כמה היית לפני 27 שנים? צעירונת בסביבות ה-20, כן. ואז התחלת לכתוב את הספר. נכון. ואז שקראתי אותו, חשבתי ישר על הארי פוטר. לא שזה אחד לאחד, ולא שזה זה, אבל יש שם משהו, איזה מסע בדיוני מתחת לאדמה. אז הזכיר לך משהו כשקראת את... זה שונה. זה שונה. אולי זה דומה בז'אנר של הפנטזיה, של הקסמים, שהולכים לעולמות אחרים. אבל היא מוכשרת בלתי רגילה, כתבה מאוד יפה, ואני עשיתי משהו אחר, משלנו. למה לקח לך בעצם כל כך הרבה זמן? אוי, זה סיפור מורכב. כתבתי את זה, סיפרתי את זה לילדיי, ובשלב מסוים כתבתי את זה במחברות שלי, ואיבדתי אותן. אוי. ולפני 9 שנים התחלתי עוד לשכתב, לכתוב את הסיפור מחדש. זכרתי, והילדים קצת הזכירו לי, זהו, הגיע זמנו ללכת. יש משהו בפנטזיה, א' מרובה פרטים, שאתה צריך ללמוד לקלוט, אתה צריך להיות מתורגל בקריאה של פנטזיה, ואני שואל, איפה היה החיבור שלך לעניין הזה? למה ברחת שם? למה לא כתבת סתם על דני בפתח תקווה, ואימא שלו ואבא שלו? למה ברחת כל כך רחוק? כי המסע לממלכת אורידור זו אני. כי היו לי חיים מורכבים של מעברים רבים. גדלתי באיזשהו שלב בחיים שלי, הוריי יצאו למדינה מוסלמית, לטורקיה, ושם למדתי בבית ספר יהודי. למה הם יצאו לשם? אבא שלי היה בשליחות. וביום השני ללימודים המורה עושה לי ככה. וזו שפה בינלאומית, כולם מבינים מה זה ככה. אחר כך הוא עושה לי ככה, שזה גם שפה בינלאומית. לפני כן הוא עשה לי ככה, תפתחי את המחברת. עכשיו, מאחר ולא ידעתי לא מילה טורקית ולא מילה צרפתית, לא הכנתי שיעורי בית. הייתה ריקה. ואז חטפת. זה לא ככה? זה ככה? זה 2 צליפות עם סרגל עבה. אחר כך דיברתי עברית בהפסקות. שוב נענשתי בצליפות שוב. בחנוכה, מי שבא מבית ישראלי מלמדת, ואני לימדתי את הילדים שירי חנוכה. אז נענשתי. העבירו אותי לבית ספר אחר. אחר כך העבירו אותי לבית ספר של המנזר. למדתי בבית ספר קתולי של נזירות. אתה בא לבית ספר שנראה לך שכל התלמידות הן יהודיות, ואתה מסתכל להם בעיניים ואני אומרת להם יום אחד, את יהודייה, את יהודייה. אז אומרת לי, הם לא עונות לי. ואני לא הייתי בצד, כי לא הייתי משלם. מאוד אהבתי את בית הספר, הנזירות מאוד אהבו אותי, היה להם טקס התה, שהוא נכנס כאן לספר, מאוד אהבו אותי, והייתה להם, היו מזמינים את התלמידים לשאלות. משם עברתי לבית ספר בינלאומי, כי ההורים שלי נזכרו שזה לא מתאים לילדה ישראלית לבית ספר שיש בו את הפסל של המדונה. עברתי לבית ספר בינלאומי, ושם שוב נענשתי. הייתי צריכה לכתוב 1000 פעם, אסור לדבר עברית בהפסקות. אחר כך בחיי הבוגרים הייתי בדרום אפריקה. כל החיים שלי הם כאלה של מעברים. למדתי בית ספר חילוני, למדתי בית ספר דתי, קתולי, מה שאתה רוצה. אז הממלכת אורידור זה חלק... את מבינה שעכשיו נולד ספר חדש? מה הסיפור שלך? לא, יש בו משהו, אני אומר, גם בסיפור, בכאן ועכשיו שלך, יש עניין גדול. כן, החיים הם מורכבים. יש בספר הזה, זהו קטע קצר שאומר, על פחד על ייאוש, המסע לא לשווא, חפש הרזה בלבבך. זאת אומרת, גם בקושי הזה, אתה צריך למצוא משהו מעצמך. את עצמך קוראת ספרי פנטזיה? כן, ככה זה נולד. כשסיפרו לי בילדות משלים ואגדות, וכל הספרי הילדות שלנו, אפילו אי המטמון, הכל זה פנטזיה. אני אוהבת פנטזיה, זה קצת לוקח אותך למקום אחר. תגידי, כשאת גומרת לכתוב, את משתפת את ילדייך, את נכדייך, הם חלק מהביקורת ש... הנכדים שלי קראו עכשיו את הספר כשהוא מוגמר, והם מדברים ביניהם אורידורית. יש בספר 2 שפות, שפה אורידורית ושפת דמלות ספרד, אז אומרים אחד לשני, היהולירי, שזה שלום ב... אז בואי ניפרד באורידורית. היהולירי. היהולירי. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. מיכל אהרוני,
רגב, תודה רבה.